סלדה אשתי האהובה, חג החנוכה הגיע ובא, ובחנוכה נפשי מחשקה לאכול לביבה חמה ומתוקה. אוי רבי קלמן אישי היקר, אצלי במטבח קמח לא נשאר בעלי היקר, ואיך זה אוכל להכין לביבה בלי קמח בכלל. קמח, מה בעיות? אז רבי קלמן שינס את מותניו, חרש פה באור, נעל מדפיו, השוק הדוהר, עולה ומהר, הקמח לבן והביתה חוזר. הנה חלזלדה אשתי האהובה, הנה לך הקמח להכין לביבה, כי בחנוכה נפשי מחשקה לאכול לביבה חמה ומתוקה. אוי רבי קלמן אישי היקר, אצלי במטבח שמן לא נותר בעלי היקר, ואיך ייתכן להכין לביבה עם שמן לי אין? שמן, מה בעיות שמן? שוב משנס רבי קלמן מותניו, חודש פה באור ונועל מגפיו, השוק הדוהר, עולה ומהר, קצת שמן קרוב והביתה חוזר. הנה חלזלדה אשתי האהובה, הנה לך השמן להכין לביבה, כי בחנוכה נפשי מחשקה לאכול לביבה חמה ומתוקה. אוי רבי קלמן אישי היקר, אצלי במטבח לא נשאר סוכר בעלי היקר, ואיך זה אפשר להכין לביבה בלי טיפת סוכר? מה בעיות סוכר? עייף רבי קלמן מצוא עצמה, ואין לגפיו וחושב על לביבה, פשוט הוא חוזר רעב עוד יותר, סוכר הוא קונה והביתה דוהר. הנה חלזלדה זוגתי אהובה, הנה הסוכר הכין לביבה, בחנוכה נפשי מחשקה לאכול לביבה חמה ומתוקה. רבי קלמן אישי היקר, שמא נדחה ומחר בעלי היקר, איך זה אפשר להכין לביבה כשהכוח נגמר? מה בעיות כוח? אז רבי קלמן חולץ מגפיו, לובש מסינר, מפשיל שרמוליו, ולש הבצק, יוצק ויוצק, צוחק אחרון רק מי שצוחק. ללוש, העיקר ללוש. אוי זה מתנפח. חלזלדה! אוי חלזלדה, עיניים פיקחים, הנה לביבה, בחנוכה נפשנו מחשקה לאכול לביבה חמה ומתוקה. אבל מה עם הכלים? תודה רבה.